נעמי מ-Healthy Finances, COIL. אני מינדי. ואני נעמי. שתינו מכלכלה בריאה. אנחנו מאמנות לכלכלת המשפחה. והיום נדבר קצת על בריאות, ועד כמה זה קשור לענייני כסף. אז למשל, מים. קחו לדוגמה את המים שאנחנו שותים. כמה מים אתם שותים ביום? ומה אתם שותים? האם באמת אתם שותים רק מים? או אתם שותים גם שתייה מוגזת ושתייה ממותקת והרבה קפה? ומה נכון לבריאות שלנו? ומה נכון לתקציב שלנו? מה חוסך לנו כסף? אז המים שאנחנו שותים, מים זכים, מים נקיים, זה גם טוב לבריאות שלנו, וזה טוב גם לחיסכון בכסף עבור התקציב שלנו. כל השתייה המוגזת, הממותקת, עולה הרבה כסף, ולא טובה לבריאות שלנו. אז המלצה, שתו הרבה מים, אך ורק מים. אם אתם לא אוהבים מי ברז, תיקחו מכשיר שמטהר את המים. תכניסו אותו הביתה, שלא תצטרכו לסחוב בקבוקי מים מינרליים מהמכולת או מהסופר. זה גם כבד, זה גם מאוד מאוד לא ידידותי לסביבה. תפסיקו להשתמש בבקבוקי פלסטיק, לסחוב הרבה מים, קחו מהבית מים, תשתו הרבה מים, לרוויה ולבריאות ולחיסכון. זה נכון שזה מאוד טרנדי היום לקנות מים מינרליים ובקבוקים, אבל הטרנד הזה עולה לנו הרבה כסף. גם הטרנד בלשמור על הבריאות שלנו והכושר שלנו במועדוני כושר ובקאנטרי. אבל באמת לא כל כך משתמשים במנוי הזה. אין זמן ואין חשק ואין שותף מחויבות שיגרור אותך ללכת למקומות האלה. אנחנו ממליצים לוותר על המנוי לקאנטרי ובאמת להיות אחראי לעצמכם, לקחת שותף מחויבות וללכת כל יום בהליכות. וכשאתם זוכו ברחבי הארץ בהליכה, תמצאו בהרבה פינות מאוד יפים מכשירי כושר שעיריות ומועצות שמים לכל הקהל הרחב להשתמש בהם חופשי. וזה אותם מכשירי כושר שאנחנו רואים אותם במכוני כושר ובקאנטרי. אז אנחנו ממליצות לא לחדש את המנוי שלכם ולהתחיל לעשות כושר ברחבי הארץ, איפה שנגיש וחופשי לכולם. כך תחסוך הרבה כסף וגם תשמרו על הבריאות. לעוד טיפים, אתם מוזמנים להיכנס ללינק למטה, לאתר שלנו healthyfinances.co.il. כאן מינדי ונעמי מכלכלה בריאה, מאמנות לכלכלת המשפחה. להתראות בטיפ הבא. להתראות.